דוקטור עופר כסיף, בוקר טוב לך. בוקר אור. טוב, נשאל גם אותך, הופתעת מההחלטה הזאת של ועדת הבחירות? לא, ברגע שאתמול בבוקר ראיתי שהוועדה אישרה את השרץ הכהניסטי ואפשרה לו להיכנס, כבר הבנתי שלא מדובר בוועדה שבאמת עוסקת באופן ענייני ושוקלת את השיקולים הראייתיים כפי שצריך, אלא בוועדה פוליטית בסגנון מקארתי של ארצות הברית. תגיד. וכך שלא הופתעתי. אומרים עליך גורמים בישראל ביתנו, אתה שולל את קיומה של מדינת ישראל, תומך במאבק מזוין נגדה, משווה את השלטון בישראל לרייך השלישי, בעד לתת זכות שיבה, אומר שהמדינה מתנהלת כמדינה נאצית. כל הדברים הללו תואמים את השקפתך? תראי, כשמפלגה שמספר עשיריה בקרוב יהיה יותר גדול ממספר המנדטים שלה, מנסה להרים את עצמה מהקרשים. ולגופו של עניין. אז היא ממציאה שקרים. הדברים שאמרו רובם ככולם לא נכונים, מסולפים, שקריים באופן מלא, גם הציטוטים שהם הביאו מרעיונות שהיו איתי, ודרך אגב גם היה אפילו ציטוט שלכאורה מפי, ורק ובוועדה עצמה הם אמרו, לא, לא, זה בעצם לא אתה אמרת, זה רק מישהו אחר אמר עליך, הכל זה שקרים. רגע, לא כינית את הילד שקד חילה נאונאצית? רגע, אני רוצה לסיים. כי היא מסתובבת עם המנטרה הזאת כבר תקופה. אני רוצה לסיים ולענות על מה ש... אני מבין שגם לה יש כל מיני רצונות לקדם את עצמה כשהיא רואה את אחוז החסימה מלמטה. אבל בכל זאת אני אענה על מה ששאלה קודמתך, ואחר כך אני אענה גם לכל שאלה אחרת בשמחה. מעולם לא תמכתי באלימות. המפלגה שאני שייך אליה תמיד התנגדה לאלימות. זה מופיע לנו בכל הפרסומים. גם אני בפרסומים שלי כתבתי, אמרתי לרבות באותו רעיון בעיתון הארץ, וגם ציטטתי ממנו אתמול בוועדה, שאני פוסל לחלוטין את דרך המאבק האלים, בלי אבל ובלי חבל, כנ"ל ככה התנועה הפוליטית שאני שייך אליה, וכל האשמה האחרת היא פשוט שקרית לחלוטין. זה לגבי הנושא של אלימות. לגבי אופייה של המדינה, אני שייך לתנועה וגאה להיות שייך לתנועה שקיימת כבר 100 שנה, מ-1919, המפלגה הקומוניסטית על שמותיה השונות קיימת, חדש כחזית דמוקרטית שלום ולשוויון קיימת מ-1976. הקו שלנו הוא עקבי, okay, והוא קוהרנטי, ועכשיו לשאלה ששוקו ברור, שאל. הקו שלנו אומר, רגע, והקו שלנו אומר שבמדינת ישראל, העם היהודי שחי במדינת ישראל, במסגרתה מבטא את זכותו להגדרה עצמית, לצד כך שאנחנו שוללים כל אפליה, ואנחנו דוגלים בשוויון מלא לכל אזרחי המדינה, לרבות שוויון לאומי לצד האזרחי החברתי. מאוד מאוד ברור. האם קראת על הילד שקד חילה נאונאצית? אני מניח זאת שאלה רטורית. נכון. לא, כי אמרת שההתבטאויות הוכנסו לך לפה. האם באמת אמרת את זה? אמרת את זה. ההתבטאויות האלה, להתייחס להתבטאויות האלה זה במקרה הטוב התעממות ובמקרה הרע הטעיה. לא משום שהדברים לא נאמרו, אלא משום שאנחנו צריכים לראות בעצם מה מדובר פה. בשנים האחרונות במיוחד, תחת נתניהו ותחת הממשלה האחרונה שלו, אנחנו חיים בתוך סיטואציה פוליטית של הסתה שיטתית, של שנאה גזענית, של רדיפת השמאל. ושאתה קורא לילד שקד חילה נאונאצית, זאת לא הסתה. אתה רוצה לראיין אותי, אתה רוצה לראיין אותי בצורה מכובדת, שאתה רוצה להיות... לא, אבל אי אפשר גם... לא, אני רוצה לסיים לדבר. נתן את כל המסע שלך. הפתרון להסתה הוא הסתה. אם אתם רוצים לראיין אותי באופן, אם אתם רוצים לראיין אותי באופן מכובד, סבבה. סלע, זאת לא תוכנית כבקשתך. אנחנו לא יכולים לתת לך עכשיו את כל ההיסטוריה של חדש. זה תוכנית, אני עונה על השאלה שלך, ואני לא רוצה שתפריגו לי. השאלה שלך הייתה מאוד ברורה, ואני עונה עליה לעניין. מה שקורה בשנים האחרונות במיוחד, זה הסתה שיטתית גזענית נגד המיעוט הלאומי הפלסטיני בישראל ונגד הפלסטינים ככלל. זה הסתה ושנאה והפרצת שנאה והתרת דם של ארגוני החברה האזרחית שמזוהים עם השמאל, של התקשורת, לרבות שלכם, של בתי המשפט, של היועץ המשפטי לממשלה. אז מדברים איתי עכשיו על ההתבטאויות שלי, כשאתמול החליטה הוועדה בניגוד למה שאמר היועץ המשפטי לממשלה, להכניס את הגזענים הכהניסטים לכנסת, כאשר ראש הממשלה שם להם את השטיח האדום, ואפילו הבטיח לבן גביר הפושע שהוא יהיה חבר בוועדה למינוי שופטים. אז אתם רוצה, מדברים איתי על התבטאויות? אני רוצה לשאול אותך, כן, אני מדבר איתך על התבטאויות. האם אתה מצטער על ההתבטאות הזאת נגד הילד שקד? אז אני רוצה שאנחנו נדבר על הבעיות האמיתיות של החברה שלנו. אבל אנחנו רוצים לדבר על זה. האם אתה מצטער על ההתבטאות הזאת? האם אתה מצטער שקראת על החילה הנאונאצית? אני מצטער שהחברה הישראלית תחת הנהגת הימין הקיצוני ממשיכה להוביל אותנו לתהום גזעני, חשוך ומסוכן. כן, אבל האמירה שלך לא פחות חשוכה. מה שאמרתי שוב, האם הפתרון להסתה הוא הסתה? אם אתה
אומר, יש הסתה נגד ערבים ואתה מסית נגד הילד שקד או נגד הימין, זה אותו דבר מבחינתי. אז אני עוד פעם שואל אותך, האם אתה מצטער על האמירה הזאת? מבחינתך זה יכול להיות אותו דבר, מבחינתי זה לא הסתה. מבחינתך זה יכול להיות אותו דבר, מבחינתי זה לא הסתה. לקרוא לילד שקד חילה נאו-נאצית, זאת לא הסתה? לא, זה לא הסתה, משום שאני אומר עוד פעם, אתם צריכים לראות גם את ההקשר. אני חוזר ואומר, ההתבטאויות של השרה שקד, שבעטיין, גם בין השאר נאמרו הדברים, הן התבטאויות הרבה יותר גרועות. הילד שקד, בפוסט שהעלתה בפייסבוק, קראה למעשה לרצח של אמהות וסבתות של מה שנכתב בפוסט של השהידים. אתם צריכים לגנות קודם כל את ההתבטאויות שלה שקוראות באופן מפורש לרצח של חפים מפשע. הילד שקד לא קרא לרצח אף אחד. בוא נבהיר כמה נקודות. השרה, הילד שקד לא קרא לאף אחד. אוקיי, אבל אתה לא מצטער על האמירה הזאת. מפורש, תקראו את הפוסט שלה. אני אומר, אבל אתה לא מצטער על האמירה הזאת. תראו את הפוסט של הילד שקט, ואחר כך תשאלו אם היא אמרה או לא אמרה. אני אומר, אבל אתה לא מצטער על האמירה הזאת. אני חוזר ואומר שוב. אתה עומד מאחורי. אני חוזר ואומר שוב. אנחנו נמצאים בסיטואציה פוליטית מסוכנת, שממשלת הימין הקיצוני יוצאת, בתקווה שלא תחזור, והימין הקיצוני ככלל מוביל אותנו לתהומות. אוקיי, אבל את המשפט הזה שמענו כבר 20 פעמים ברעיון הזה. בגלל גזענות. על זה, נגד זה צריכים לצאת. לסיום, מדינת ישראל, אתה תומך בה כיהודית ודמוקרטית? אני הזכרתי קודם את הקו שלנו הקבוע. מדינת ישראל, אני מייצג פה תנועה פוליטית מכובדת ושיש לה מסורת מפוארת ועתיד מפואר לא פחות. והתנועה הפוליטית הזאת, המפלגה הקומוניסטית וחדש, באופן קבוע זה כתוב, אנחנו אומרים את זה, ואני אומר את זה כנציג וכחבר במפלגה שאני גם חבר בה משום שאני מסכים עם האמירה הזאת. מדינת ישראל במסגרתה העם היהודי בארץ זכאי לממש את הגדרתו העצמית. לצד זה אנחנו בעד שוויון זכויות מלא למיעוט הלאומי הפלסטיני ולשאר האוכלוסיות, לרבות שוויון לאומי. זה מופיע בפרסומים שלנו, הדברים האלה נכתבו כבר לפני עשרות שנים, okay. לא שינינו את העמדה שלנו, אנחנו בעד פתרון של שתי מדינות, מדינה פלסטינית עצמאית בגבולות 4 ביוני לצד מדינת ישראל הריבונית, זאת העמדה הקבועה שלנו, לא נסוגנו ממנה. מדהים. טוב, בג"ץ יחליט גם כאן, תודה רבה לך, דוקטור כסיף. תודה רבה, יום טוב.